ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול אותך שאלה. שמעתי שאתה כרגע דיברת שהיום אנחנו אוכלים טרפות ונבלות. נכון. אז אני בא ממקצוע של מטבח, עובד במטבח, ואם אתה אומר שהיום הבשר והעופות ורוב המוצרים כמו פירות וירקות הם לא כשרים, ואתה מגיש אותם לאנשים, אז אתה מחטיא את הרבים. אז אני מחטיא את הרבים? אם אתה מגיש להם את זה ביד, כן. ואם זה... מה זאת אומרת ביד? כאילו, אני לא מכריח את הבן אדם לאכול. אבל אתה מוסר להם. אם אתה מכין להם את האוכל ומוסר להם אותו, נגיד הכנת שיחים או הכנת סטייק או הכנת משהו, ונתת לו לאכול ביד, מסרת לו. אבל אם הוא אוכל מתוך בחירה, אני לא מכריח בן אדם לאכול. נגיד אני שם הכל על השולחן והבן אדם אוכל כרצונו, אני לא... הסברתי. עצם זה שאתה מכין לו את זה, הכנת רק, אפילו אם לא מסרת, אתה חוטא ומחטיא. האם זה כשר? אין כשר. אין כשר בכלל? אין בכלל. אין עוף כשר? אין בשר כשר? אין. כל הרבנים לא כשרים? אין. אין כלום. אין, תשמע. לא אף אחד לא קם במדינה. אתה יכול לחזור 10 פעמים, אין. אני אומר לך... כל הרבנים, כל הזה לא כשרים. אין. אף אחד לא רב, אף אחד כלום. לא אמרתי שלא רב. מי שאוכל עוף ובשר לא כשר בכלל. נכון. אבל לא. אבל הרבנים לא אמרתי. אמרת מי שרב שאוכל כשר, בשר ועוף, הוא בכלל לא רב. הוא לא חזר בכלל. אתה אמרת את זה עכשיו. על חזן, לא על רב. חזר זה לא בדרך. לא, בדרך כלל לא. אתה בכלל, אתה אומר מי שאוכל את הבשר. תראה כמה בשר, זה לא כשר. תראה כמה בשר טמטם אותך, שאתה לא יכול אפילו להבין מה שמדברים. בשר ולא אוכל עוף. אז איך אתה נהיית ככה? אז איך... מה שאתה אומר, מי שאוכל... אז איך נהיית? כולם פה אוכלים בשר. כולם פה אוכלים עוף. חמור מאוד. איפה פה? חמור מאוד. מה זה חמור מאוד? כן. הכל כשר. הכל כשר? מאיפה אתה יודע שהכל כשר? יש רבנים שקבעו שזה כשר. ברבנות קבעה שזה לא כשר. אתה קובע שזה כשר. אתה אומר יפה מאוד. רגע, שרב לנדו זה לא כשר? איך? שרב לנדו שרב... אף אחד. אף אחד לא כשר. יש בעיות של סכינים שאתם לא מודעים להם בכלל. לנדו לא... לנדו, אני הייתי אוכל 18 שנה לנדו. מחפוד. מחפוד הכי גרוע. הצחקת אותי, מחפוד. אתם בכלל לא מודעים, מרוב שאתם אוכלים, אתם לא שמים לב אפילו מה שקורה סביבכם. יש לי ראש שיבה גדול. אין כשר, אין. כבוד הרב, אם תרשה לי לשאול, כבוד הרב. אתה יכול להראות להם בבקשה את הרב הראשי לישראל מה אומר על הבשר? בוא תשמע מי אומר שזה לא כשר. בוא תשמע מי אומר זה לא כשר. בוא תשמע עכשיו מי אומר זה לא כשר. בוא תשמע מי אומר שלא כשר. מי שלך חשוב? מי חשוב בשבילך? מי חשוב בשבילך? לא, אתה, אני רוצה לשמוע מי חשוב אצלך. מי חשוב אצלך, אני רוצה לדעת. מי זה חשוב בשבילך? אני אגיד לך. הנה, בבקשה. אני מעולם נמנעתי לא לומר על אף אחד, אבל ברור אני יכול להגיד באופן כללי. אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בית יוסף. רבים, לצערי גם מכל החוגים יש הרבה שזה רחוק מחלק בית יוסף. צריך להיות אמיתיים, זה חלק בית יוסף, זה פירושו חלק אמיתי בלי סרחות כלל ועיקר. אחרת נכנסים לשאלה בהלכה של טרף. אני ראיתי, אומר, תשים עוד פעם שישמעו. אני ראיתי בתור הרב הראשי לישראל, אחראי על הרבנות. אחראי על הרבנות. בבקשה. מעולם נמנעתי לא לומר על אף אחד, אבל ברור אני יכול להגיד באופן כללי. אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בית יוסף. די, עצור. כותבים שזה חלק.
הכשרויות, כל החוגים הוא אומר. לא כל החוגים, אבל יש כאלו, לא כל החוגים. ואם הוא יגיד כל החוגים, תשים ציצית? לא אשים ציצית. תשים עוד פעם שהוא ישמע. תשים ציצית. שים. נעתי לא לומר על אף אחד, אבל ברור אני יכול להגיד באופן כללי. אני ראיתי בעיניי אנשים שרחוקים מחלק וכותבים על זה חלק בית יוסף. רבים, לצערי גם מכל החוגים. די, עצור, מה הוא אמר? מכל החוגים הוא אמר. אשכנזים, ספרדים, תימנים, כולם, מכל החוגים. מי אמר? מי זה כותב על השקיות כשרות? רק הבד"צים מהרבנות. מי כותב כשרות על השקיות? אני? הם כותבים. מי זה מדבר? הרב הראשי לישראל שהוא אחראי על כל הרבנות. וראיתי בעיניי עדות, לא שמיעה, בעיניי. יש כאלו שלא עושים את זה. מכל החוגים. זאת אומרת, מחפוד, עטרה, לנדה, רובין, בד"ץ, חתם סופר, כולם מכל החוגים. הלאה, רגע, הוא אומר זה רגע, בטח, מזייפים זה טרף. עכשיו, אם נכנס אליך פעם אחת למטבח טרף אחד מאלה, כל הזמן המטבח שלך טרף. כל הזמן. כי אם נכנס פעם אחת טרף לסיר, הסיר טרף לעולם. אז מה זה מועיל אפילו אם פעם אחת? אז זאת אומרת כולם המטבח שלהם טרף. מי עוד אומר? הרב עובדיה יוסף. בבקשה. מי זה רבנים? הנה רבנים. בבקשה. תלמידים בסיני על החורף של השייטה דבר חמור מאוד ושוחט עליהם כוחות. שים לב שלוקח בגימה דקה ולדקה סכין חד וחלק. אם יש בו בגימה דקה העוף הזה נבילה שעה לא יקרה אפילו טלפיים, זה גרוע, נבדה. לכן צריך ששוחטים, ישחטו לאט, הם ידיקו את הסכין מפעם לפעם. הכוונה בדק את הסכין, בסף בגימה, כל העופות שנשחטו את כל אדם, כולם נבדה. והם לא יודעים מתי נוקם. לכן מאוד צריך מזה יותר. כשהסכין גם כנעלים, אם אחרי ששחט 10 עופות, כבר נוגם, התחיל להיפגם. זה מאוד, זה דבר חמור מאוד. רגע, עוד אחד, כן, תראה להם. מה? בדיוק. בבקשה, אף אחד. בשיטה של עבודת בית יוסף יוצא 20% חלק, 80% בחלק, חלק כשר וחלק טרף. אצלהם, אצל שאר החברות שקוראים את עצמם בית יוסף, 60% חלק. מאיפה זה יסתכל חלק? או שהם לא כמו מרן, קוראים את עצמם חלק, ואנוכי יש חלק, הכל שקר וחזר. הכל שקר וחזב, כולם! שקר וחזב. עוד הרב תאכל בקר? הוא לא אמר. הרב אתה אוכל תראה לו בקר? עוד פעם שהוא אמר שקר וחזב. הרב. אדוני, אתה כנראה... בשיטה כן, של עבודת בית יוסף שים שם את העופות, 30 עופות. 30 עופות בדקה. אתה יודע מה זה? תראה מהירות שחיטה.
שיצא מזה משהו בסדר, בלי לבדוק את העופות, בלי לבדוק סכין, בלי להכניס את האצבע לראות אם נחתך הקנה והוושט, בלי שום דבר, טח, טח, 1.5 מיליון עופות ביום. זה רבנות זה. כבוד הרב, אני אומר לו, אתה תיקח סיכום, הוא אומר, זה לא שחיטה. הוא לא מעניין אותו בכלל, הוא אוכל הכל, הוא אוכל, תן לו הכל. לא, שואל, מאיפה נאכל? לא, אני אסביר. אוכלים טופו סויה, זה ממש כמו עופות. יש שניצל סויה, יש שיחים סויה, הכל. אין היום אפשרות למצוא בשר בעופות. בשר זה בכלל בלוף גדול, כי אין חלק, הכל מלא טרפות בגלל הריאות, סרחות ורירים והכל, כמו שאמר הרב עמר. ועופות 1.5 מיליון ביום. חייב להביא. אם לא יביא אין מה לאכול. חייב להביא, זה לא משנה באיזה מצב, לא כלום. חוץ ממה שהערבים מעבירים, שאתה רואה בטלוויזיה כל פעם, שתופסים מסעיות כאילו של בטון, מתחת הכל עופות בבשר, נבלות וטרפות, שחיטה ערבית והכל. אתם לא יודעים כלום, אני אומר לכם את הדברים ברור באחריות, 3 דיסקים רק על זה הוצאתי, עם הוכחות, עם הקלטות של אנשים שעובדים בפנים, עם רבנים, עם הכל. זה המצב לצערנו הרב, הוא לא חדש. הוא היה ככה גם בשנים קדמוניות, בדורות קדומים, יש על זה שאלות ותשובות בהרבה פוסקים, איך היו מחטיאים ערים שלמות במחירת נבלות וטרפות. ככה זה עובד, אין מה לעשות. כל משהו תעשייתי לא יכול להיות כמו שצריך. מעבר לזה, אתם אוכלים גם אוכל מורעל. אתם אוכלים כל דבר, תסתכלו, כתוב במרכיבים, אי 220, אי, זה אי. כל אי זה סכנה לבריאות, חוץ מבעיות כשרות. כי יש בתוך האי הרבה דברים שהם מהחי, והרבה דברים מהצומח, וחלק סינתטי. משהו מהחי, וזה בא מחוץ לארץ, זה בעיות. יש בעיות ויש סכנות גם בריאותיות. תכתבו אי, כל המרכיבים של אי, תראו, תצא לכם רשימה בגוגל, כמות ענקית, תקראו שמה. אני אתן לך דוגמה רק שתבין. יש באבקת מרק שאתה אוכל, אבקת מרק, 74 מרכיבים. ביניהם יש מרכיב, כמדומני, כל פעם שומע את השם שלו, הסיסטרון כמדומני, הסיסטאין, אלסיסטאין, זה עשוי משערות של בני אדם, או מכנפיים של עופות, או מציפורניים של חזיר. מה זה עושה? במרק עוף. זה עושה שכל דבר שאתה שם בתוך המרק, זה מעצים אותו. זאת אומרת, כשעושים את זה, זה נותן העצמה, כאילו אתה מכפיל ומשלש את מה שיש. זה רק אחד מהמרכיבים. תקרא, אני למדתי את זה אחד לאחד, פרסמתי על זה קלטות, הקראתי רשימות, אבל יש אנשים הגיעו פעם אחת לרמלה, חושבים שהם חכמים, אז הם יכולים להגיד, לא אמר כל החוקים, כן אמר כל החוקים, לא אמר זה, לא אמר זה. גם ששומעים לא שומעים. לא, אני לא חכם, אבל אתה ודאי טיפש. אני מודה לכם רבותיי על ההקשבה. מי שרוצה לאכול נבלות וטרפות בתיאבון, רק לא לברך, אסור לברך על נבלות וטרפות, תזכרו. כשאוכלים נבלות וטרפות אסור לברך. למה? כי זה ניאץ ברך השם. אדם שמברך על נבלות וטרפות או ספק נבלות וטרפות הוא מנאץ את השם. תודה. דגים לבדוק רק שאין תולעים ואפשר לאכול אם רואים שיש סנפיר וקסקסת. זה צריך להיות רק לאט וזה לא יספיק אפילו לקהילה. אם אתה תשחט לאט, אם תשחט לאט, כמו פעם שהולכים למורי או לרב, נותנים לו 2 עופות,
שוחט לך ואתה הולך הביתה, אין בעיה. אבל בקצב הזה, במהירות הזאת, תעשייה, עיקר לספק. ודאי, איפה זה? בהונולולו. כן. יש, עדיין אנחנו מדי פעם מצליחים לשחוט. מדי פעם. אבל אני שוחט לדוגמה, אתה שומע? 6,000 עוף, נשאר לי מזה 2,600. שחטתי 40 בקר, יצא לי 0. שחטתי עוד 40, יצא לי 0. שחטתי 100, יצא 3. זה הכל. עם זה אתה רוצה להאכיל את ישראל? אין. הכל שקר. שקר. שקר, שמעת? אבל לא צריך להאמין, שמעת עדים. בעיניי, אמר בעיניי ראיתי מכל החוגים. שקר, אומרים חלק, לא חלק. שקר. עדות. הרם, הראשי לישראל. מה אתה עוד צריך יותר מזה? רבי חנניו בן עגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה קודש ישראל, לפיכך, חרבן תורה, שנה אמר לנו, סמך צדקה גדול תורה ויאדיר.